מגפת הקורונה ממשיכה להתפשט ולגבות קורבנות, ועולם הרפואה טרם הצליח לפצח את חידת הנגיף הקטלני שאין נגדו תרופה או חיסון באופק. כל זה מאוד חשוב, אבל אנחנו חייבים להישאר בכושר ולהמשיך להתאמן. בגלל זה הכנו לכם תוכנית אימון שתוכלו לעבוד עליה בבית ולהמשיך להתחזק. בעולם עלינו לשמור על הכושר ואנחנו בטוחים שאסא תל אביב תחזור בשיא היכולות שלה לעונת המשחקים אוהבים אתכם